תודה. תודה רבה. עניין אחר, פרופסור חיים לוי, סליחה, אני רוצה להתעטש. תתעטש, אני אחכה. זה בסדר, קח את זה, לאט לאט. זה טיפש, אגב, אתה צריך להבין שגם בגילנו עדיין מותר להתעטש. פרופסור חיים לוי הוא דיקן בית הספר למינהל עסקים במרכז האקדמי ברמת גן, איש מאוד מוערך בתחום התיאוריה של מינהל עסקים. הוא נמצא באולפנינו בירושלים. שלום לך. אנחנו משוחחים איתך בעקבות רעיון בדה-מרקר, אם אני לא טועה, כן, בדה-מרקר, שבו אתה מחסל את עניין ניהול התיקים באמצעות חברות פרטיות. הוא אומר, כל המריבה הזאת על דמי הניהול היא עניין מופרך, מפני שמנהלי התיקים האלה בסך הכל יכולים לעקוב רק פחות או יותר אחרי ממוצע השוק. אם אתה מפקיד את כספך בידי איזה גאון מנהל תיקים, אחרי 5 שנים בערך אתה תגלה שהוא הגיע לממוצע. אם ככה לא צריך אותם. כן, קודם כל אני מדבר על הניהול הפנסיוני, וכדי שנקבל מושג על מה מדובר, בערך 1% בשנה זה דמי הניהול הממוצעים שמשלמים, ותקשיב למספר, זה 9 מיליארד שקל כל שנה. מכיוון שהסכום כל כך גדול, כדאי לחשוב, אולי יש דרך אחרת לנהל את ההשקעות שלנו ואת החיסכון הפנסיוני, כדי שיהיה יותר יעיל. אז יש פה כמה שאלות. השאלה הראשונה, האם יש תמורה לאגרה? למה משלמים 9 מיליארד שקל לשנה דמי ניהול? 2 סיבות. אחת, כדי שאותו מנהל יקבל את הכספים מן המעביד וישקיע אותם, ישלח לנו דוחות כספיים, זה חלק אדמיניסטרטיבי, יענה לטלפונים שלנו וכו' וכו'. מה שנקרא customer service שצריך לעשות אותו. והחלק השני, להפעיל משקיעים חכמים שיודעים להכות את השוק, ואם יש כאלה, אני הייתי שמח שהם גם 3% דמי ניהול. אם יעלו לי את התשואה, בבקשה. נעשו מחקרים בארצות הברית ובישראל ובכל העולם, שאין אפשרות לנבא איזה מניה תעלה או איזה איגרת חוב תעלה, אי אפשר לנבא אם המניות בשנה הבאה יעלו או איגרות חוב. קחו דוגמה קלאסית מאתמול שלשום. יוון קורסת. מה קרה בשוק המניות שלה? אתמול עלה ב5% ושלשום 3%. זאת אומרת, אי אפשר לנבא את התנודתיות ולמה ומי יעלה. ולכן, אין טעם לשלם עבור דמי ניהול. בארצות הברית כבר הכירו בזה, גם בארץ כבר מכירים בזה. ואני רוצה להגיד לכם דבר מאוד פשוט. לקחתי 1,000 קופות גמל, 1,000. ובדקתי כמה מאיתם הצליחו להכות את השוק בשנה שעברה, לאחר תשלום דמי ניהול. רק 40 מתוך 1,000 הצליחו. כן. תגידו לי, אוקיי, אם 40 אלה טובות, בוא נשקיע בהם. הבעיה ש40 מתחלפות כל הזמן. מי שהיה הכי טוב בשנה שעברה, הוא בשנה הבאה יכול להיות בין הגרועות ביותר, וזה המצב דרך אגב. כן. מדורגים ראשונים בטווח של שנה... למעשה מה שאתה אומר, אדוני, זה כפירה טוטלית ביכולת באמת של אנשי ההשקעות, אלה שמטפלים לנו בחסכונות ובחסכונות הפנסיונים, לעשות משהו עם הכסף הזה, משום שהם מהמרים. כל הנושא הוא אימור. אתה מדבר על רולטה, ואם כבר יש רולטה, גלגל של רולטה, אז לא צריך קרופיה. נכון, אתה צודק. דרך אגב, אני מחבר ספר הבורסה, הספר הראשון שיצא המקיף על שוק ההון. ואני מודיע לך, ישבתי בדירקטוריונים רבים, ועדות השקעה, וניהלתי סטטיסטיקות, וראיתי שכל החכמים, כולל אני, לא יכולים לנבא את השוק. אם לא יכולים לנבא את השוק, אז בוא ניקח לך, ואני רוצה להציע משהו קונקרטי, לא סתם. כי סתם רק לבקר ולא לעשות משהו חיובי, לא הייתי יושב פה. אני רוצה להציע כמה חבילות של חיסכון פנסיוני. החבילות האלה יהיו מוגדרות בהתאם לגילו של הבן אדם. למשל, אדם בן 40 שהולך לחסוך ל30 שנה לפנסיה, אז נשקיע לו בחבילה שמורכבת מ-80% או 70% מניות ו30% איגרות חוב. אגב, זה ידוע כמודל הצ'יליאני. כן. אדם בן 60 שמתחיל לחסוך, נשים לו 70% באיגרות חוב. הסיכון יורד ככל שהגיל עולה. בבקשה? הסיכון פוחת ככל שהגיל עולה. נכון, נכון. כן. ואז, עם חבילות כאלה, כל מה שצריך זה לטפל רק באדמיניסטרציה, וזה אפשר לעשות ב-0.2 דמי ניהול,
בארצות הברית, דרך אגב, בדקתי אתמול, והתקשרתי לכמה חברים שיש להם את הביטוחים בארצות הברית, יש חברות כאלה שקונות מדדים, זה לא נקרא ניהול עיוור דרך אגב, כפי שפורסם בעיתון, זה נקרא ניהול פסיבי. קונים מדדים, המחשב עושה את זה, אין יד אדם, והם גובים דמי ניהול בשיעורים של 0.1 או 0.2. זאת אומרת, אני יכול לחסוך למשק, זאת אומרת לצרכנים, 5, 6, 7 מיליארדים שקל כל שנה. זה דבר גדול מאוד. אנחנו צריכים לסיים פה, אבל אין ספק שזה באמת הצעה מעניינת ביותר. התנפלו עליך כמובן כבר כל בעלי אינטרס בעניין הזה, זה ברור, מנהלי התיקים וכדומה. אבל נתת לנו חומר למחשבה. רק עוד שאלה אחת, אתה תיקנת אותי ואמרת הביטוח הפנסיוני, אבל גם סוגי ביטוח אחרים לטווח ארוך, נכון? קופות גמל? כן, תודה רבה. קופות גמל, ביטוח מנהלים, כל החסכונות לטווח ארוך. דרך אגב, חייבים לסיים לצערי. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה.